השיר השני, לפרגן לרבנית. מי כתב את אשת חיל למי? יפה. אברהם כתב את זה לשרה ועוד אחרי שנפטרה. חלק מהמעלות של אשת חיל, אתם מכירות בעל פה, זה ותשחק, העשים והצדות שמתחלפות במשמעות, ותשחק ותצחק. יפה. זה ביטוי, למות עם חיוך. איזה אדם יכול למות עם חיוך? בואו תראו דבר מדהים. אדם הגיע לגיל 120, נעים עכשיו על ציר הזמן, הגענו לגיל 120, זה היום האחרון בחיים. מה אומרים לאדם בגיל 120, אתם יודעות? שיהיה לך יום טוב. לא, זה היום האחרון. הוא הגיע לגיל 120. פעם שאלו זקן בבית אבותיך פה. זה היום האחרון. שאלו פעם זקן בבית אבותיך פה. אמרה להם פה סוף הדרך. יש גם זקן אחד שהגיע ליד הבית קברות. היום הוא קבור ליד הבית. יש להם גם סדרה. אתם מכירות? יודעת איזה? כמעט מלאכים. כן? אז בגלל שאף אחד אחד. היו פעם כמה מהחבר'ה, כמה חבר'ה במילואים היו נפגשים. בקיצור, נפגשו בגיל 40, אמרו בוא נשב באיזה מקום. אחד אמר, תשמע, מסעדת אווזי, זה גם כשר, יש לנו פה את חבר'ה הדתיים שלנו. אז אווזי, כאוכל טעים, כשר כזה, וזה ילך לאווזי. יאללה, ישבו באווזי. גיל 50 נפגשים, איפה נלך? אחד אמר, תשמע, אווזי, אוכל טוב, חניה צנודה, אווזי, יאללה, כולה אווזי. גיל 60 נפגשים, איפה נלך? אחד אמר, תשמע, אווזי, אוכל טוב, מכוניות, דשא ממטרות. גיל 70 איפה נלך? עכשיו, גיל 70, הפזן כבר לא דופק, זה הייתה מרוסקת. זה כבר פוזיציה אחרת, זה כבר קלנועיות, זה לא מה שהיה פעם. איפה נלך? אווזי, יש מקום לקלנועית. גיל 80, גיל 80 זה כבר יש אור ואין עכשיו בבית, זה אין לי מי לדבר. איפה נלך? אחד אמר, תשמע, בוא נלך לאווזי, אף פעם לא היינו שם. אז הקונספט, בואו תראו דבר מדהים. אם עכשיו אני מצמיד לך מראה מול הפרצוף ואני שואל אותך, תראי, את כלפי הייעוד שלך, השמחה שלך, האני מאמין שלך, ההתפתחות שלך בחיים, האם את עושה מספיק? מן הסתם תגידי, כן. התפקיד שלך כרגע, אני חיילת, כל אחד פה בתפקיד שלה, אוקיי? בשביל להיות חיילת, מה אני צריכה? לבוא לבסיס, להיות מקצוענית בתחום שלי, לעמוד בזמנים, להתנהל כמו שחיילת צריכה להתנהל, תעשה לי וי, אני מסודרת. אבל אם אני אשאל שאלה אחרת, יחסית למתנות שהקדוש ברוך הוא נתן לך, לחוכמה שלך, לכישרון שלך, לאינטליגנציה שלך, לטוב לב שלך, האם את ממצא את עצמך ב100%? זה כבר שאלה אחרת לחלוטין. עכשיו, מה זה ותצחק ליום אחרון? רק אדם שמגיע לגיל 120. זה לא תלוי בהישגים, דרגות עליבות, כי יכול להיות שאדם יש לו הישגים מרשימים, אבל הוא ובורא העולם יודעים שיחסית לכלים שהקדוש ברוך הוא נתן לו, הוא השתמש רק בחלק. כי הוא כישרוני, אז הוא הגיע להישגים. זה האדם הכי אומלל שיש בעולם. כי הוא יודע שהוא אכל פי 1000 יותר והוא לא עשה. לעומת אדם שהגיע להישגים לא כאלה מרשימים, אבל ביכולות שלו הוא ירק דם בשביל זה. זה הטוב. זה האדם הכי מאושר שיש בעולם. אתם יודעות, יש לי הרצאות, אני מגיע גם באזרחות, לארגונים, חברות, ועדי עובדים, כל מיני כאלה. חלק מהאוכלוסייה זה גמלאיות, הגיל השלישי. היה לי פעם הרצאה לגמלאיות, רשום להם בלוז, הרצאה לוויה. זה הלוז. אני בא נכנס, אני שואל מי פה יש לה עדיין חלומות במגירה? אחת מרימה את היד, היא האחרונה שעדיין מסוגלת. אמרתי לה פה במלך, היא אמרה לי גיל הזהב. אמרתי לה, גברת, למה את נראית שזופה, אין לכם פה ציליות? אמרתי, מה אני אעשה? כל הלוויות זה בצהריים. אמרתי לה, מה החלום שלך? היא אומרת לי, לבנות שידה עם מגירה, ששם אני אחסן את כל החלומות. אמרתי לה, ולמה בדיוק את מחכה, לא בשפה הזאת, אבל זה היה המסר. והיא יצאה עם מוטיבציה ללכת לבנות את השידה. איך שהיא יצאה נפלה ומתה, אבל לפחות עם מוטיבציה לבנות שידה. היום זה... כן. לא, עשה בדיחה. אני צריך להגיד דוד, בנה לעמוד בסוף. היום זה יום ההזכרה שלה. מישהו תרם לשידה על עילוי נשמתה. לא משנה. ואז, עכשיו תקשיבו, אני חושב קצת מצחיק, אבל זה הקונספט. אתם יודעות, יש אחות, באמת, היא משרתת במחלקה גריאטרית. איפה שם כולם מפסיקים לעשן, כי הם מתים. והיא כתבה ספר, היא מראיינת את האנשים שאיתם היא פוגשת רגעים לפני מותם. על מה אתם מתחרטים? יש כאלה מתחרטים דברים ספציפיים. רוב רובם מתחרטים על כך. למה לא השקעתי במשפחה יותר? אבל הדבר המרכזי,
שחוזר אצל רובם ככולם. מה החרטה מספר אחד שיש לאנשים לפני המוות, אתם יודעות? למה לא? כן, כבר יודעת. למה לא הגשמתי את עצמי, ולמה שעדיין מלא חלומות, הייתי מנסה, לא הייתי מצליח, אפילו לא הספקתי לנסות. זה האדם הכי אומלל שיש בעולם. אם אדם באמת מגיע לגיל 120, והוא יכל לעשות דברים והוא לא עשה, זה האדם הכי אומלל שיש. שמעתי פעם הגדרה מה זה גיהנום. ההגדרה הכי חדה והכי מדויקת שיש בעולם. יודעת מה זה גיהנום? זה שיראו לנו מי אנחנו ומי יכולנו להיות. אבל לפעמים להיות הגרסה הכי טובה זה קשה. נכון, אבל זה הגרסה הכי טובה. תחליטי מה את רוצה. אתה להתפשר על פחות? תהני מהנוחות. תהני מהנוחות, הכל בסדר, זה בחירה שלך, זה שלך. מה שתבחרי זה שלך. עכשיו בואו נעשה סוויץ' בראש. כל אחת מכן כאן חיילת צדיקה בצבא הגנה לישראל.